תקשיבי, מדהים. לא דמיינתי, אני גם אחת שלא כזה אוהבת קבוצות, ומאוד חששתי. ובכלל, בקטע של אוכל, אני פקצה אמיתית. תקשיבי, מטורף. פרזנטציה יפהפייה בכל ארוחה. ממש מהמם, וגם מאוד מיוחד, מאוד מגוון, מאוד אחר, מאוד... כל ארוחת מגיעה, את רואה, הגשה אחרת. השקיעו בדקורציה, בכל... באמת, תקשיבי, אין דברים כאלה. רואה שאת ממש מתרגשת מזה, כי אין לך את זה בדרך כלל בחול? כי לא. כן, כי לאכול אוכל כשר, וגם כזה שווה, וגם שמוגש כל כך יפה, זה משהו שאנחנו לא רגילים אליו. לא, לא היה כזה דבר לפני כן בכלל. זה ממש לא הייתי צריכה לדאוג לכלום. תמיד יש לי סיוט כזה שאני חוזרת הביתה מבואבת. איך באמת נראית התארגנות לחופשה שאין בה אוכל כשר? את יודעת, לוקחים במזוודה כל מיני דברים שזה סיר חשמלי. וכאילו, בעיקר יודעת שאני צריכה לאלתר דברים, כי גם אין לך איפה לקנות מוצרים שאת יכולה להשתמש בהם, כן? לא שאת יכולה, זה נגיש לך, את יודעת, סופר כמו בארץ שאת קונה הכל. אז זה מאוד מאוד קשה. פשוט מפשלת. זה חתיכת כאב ראש לטיסה. זה לא חופשה. זה בעצם לא חופשה. כאילו, זה קצת לא חופש. זה קצת כזה סוג של עוד עבודה. זה עוד מחויבות שאת צריכה לקחת על עצמך. את צריכה לדאוג להכיל את כולם. כן, בדיוק. כאילו, אם אני נוסעת עם הילדים, בכלל זה תורות לעצמך זווי. בואי נוותר וזהו. על משהו שנראה טריוויאלי לאנשים שלא שומרים כשרות, לכם זה חלום. לנו זה כאילו ממש, את יודעת, את צריכה לעשות דברים כאלה באופן עצמאי, וכאילו זה נהיה הפקה. וכרגע זה ממש, אני ממש מרגישה בחופש, פעם ראשונה. תודה רבה. תודה, תמשיכי ליהנות.